היקרים שאלו אותנו לגבי ענבים שחורים ולגבי דגים, האם מותר לאוכלם בראש השנה? ובכן רבותיי, כותב כף החיים סימן קטן, כף א', אין לאכול בראש השנה ענבים שחורים, ואפילו לעלותם על השולחן בראש השנה יש להקפיד מאוד עד מאוד, כן? והטעם על פי הסוד. לכן ענבים שחורים, להימנע יומיים לא לאכול ענבים שחורים, לא לעלותם על השולחן ולא כלום. לגבי דגים, יש שנמנעים לאכול דג, כן? במקרא, בנחמיה י"ג ט"ז, יש שם פסוק שמראה שזה כתוב שם דאג. דאג, משון כאילו דג, דאגה, כן? זה משון דאגה, שלא נדאג כל השנה. ויש נוהגים ההפך, להביא דגים בראש השנה על השולחן, ואומרים, יהי רצון שנפרה ונרבה כדגים. אנחנו נוהגים להביא דגים על השולחן, וכך אנחנו אומרים, יהי רצון שנפרה ונרבה כדגים. ככה מובא בחזון עובדיה, בימים נוראים, עמוד קוף ועל זה הדרך. אז כל אחד יחזיק במנהג שלו, מי שלא רגיל לאכול, זה לא יאכל. מי שרוצה לאכול, כדאי, אפשר לעשות אותם גם קצת חריפים, לא יותר מדי, ועל זה הדרך. חזק וברוך.